חבר טוב התקשר אליי שהיה איתנו בקבוצה, הוא שאל אותי אם ראיתי חדשות, ואמרתי לו שלא, והוא לא כל כך ידע איך להגיד לי את זה, אז הוא אמר לי, תפתח חדשות. שמותיהם של שלושה חללי צה"ל שנפלו בקרבות ברצועה, הותרו הבוקר לפרסום, סמל עמית הודזיב, בן 19, מראש העין, לוחם בגדוד 71 בחטיבת השריון, 188, נפל היום. עמית היה ילד מאוד שקט, מאוד ביישן, מאוד מופנם. כשעמית היה בכיתה א', קנינו סל, שמנו אותו בחצר האחורית. התחיל פה בראש העין כיתה א', הוא התבלט, הוא שלט בכדור, ולאט לאט הוא התקדם. אני הכרתי את עמית מגיל 11, שהוא הגיע לאולם הספורט למיונים לקבוצות הליגה. אי אפשר היה לפספס אותו כבר באימון הראשון. ראינו שיש פה שחקן, באמת שיש לו איזה ניצוץ, משהו שונה מאחרים. אני אימנתי את עמית זיו מכיתה ו'. עמית היה שחקן פייטר, רק הייתי צריך לתת לו את המשימה, הוא כבר עושה את זה בצורה הכי טובה שיש. הראה תמיד דוגמה לכל השחקנים האחרים איך צריך לשחק. כשהוא הגיע למגרש, הוא היה עמית אחר. צועק, מנהיג, לא מוותר, נלחם עד הסוף. אני זוכר את המשחק שהוא הגיע לכאן בכיתה ט' עם ראש העין. הם ניצחו אותנו, והוא נתן משחק מדהים של 40 נקודות. כשראיתי את הילד הזה, רציתי אותו כאן. ואחר כך הבאנו אותו לפה. עמית אף פעם לא ויתר. הוא תמיד היה נלחם 100%. גם אם היה פיגור של 30 הפרש, הוא היה משחק אותו דבר כמו אם היינו מובילים ב-30 הפרש. תמיד נתתי אותו כדוגמה. לדור הבא. בהתחלה קצת חשדנו מי זה שהצטרף אלינו. פתאום הכרנו אותו ואת מישהו, וזה היה מדהים. יש לו שילוב כזה בין ביישנות וציניות וצחוקים שזה כובש. במשחק האחרון שלו, לפני שהוא התגייס, פגע בקיר ונקע את הרגל. הוא לא ויתר, הוא התגייס, הוא עשה את כל המסע קומטה עם רגל לא בסדר. בטקס בנטרון, הקצין הוריד את הסיכה ונתן לו, שרק אחד מקבל את הסיכה. כמו היה גבר שהוא נפצע באיזשהו שלב, פירק את כל הקרסול ולא היה מעניין אותו, הוא אמר שהוא חייב להמשיך לשחק, פשוט המשיך כי הוא היה בן אדם לוחם. זה עמית, העוצמה שבשקט. יום שישי, 14:45 בצהריים, הדפיקה בדלת. ואתה מקבל את הבשורה האיומה הזאת. ואני אגיד לכם, לא היה ברשימת הפחדים שלי. זה משהו שהולך איתי עד היום, אני נזכר בו הרבה. פרצתי בבכי ולא ידעתי איך להכיל את זה. לא האמנתי שעמית, שלפני שבועיים הייתי אמור להיפגש איתו, הוא לא בא כי לא שחרר אותו מהבסיס. זה מה שזה קרה. לא ידעתי מה קורה, לא... פשוט הרגשתי שזה לא הגיוני, שזה חלום. אש, מה? תועד אחים! אש, תועד אחים! אני אוהב אותך! זה ילד שאתה תזכור כל החיים. אתה יודע, בסוף אנחנו מאמנים הרבה שחקנים לאורך השנים, ויש ילדים שאתה תמיד תזכור אותם. נעשה הכל כדי שהשם שלו ילך איתנו כל הזמן, לכל מקום. כשאמרו לי שהסטריטבול לזכרו, אני אהל צמרמורות בכל הגוף, התחלתי לבכות. זה מאוד חשוב שתמיד נזכור אותו ושנספר עליו, שאף פעם לא נשכח אותו. כל משחק אנחנו עולים כשהשם שלו כתוב על הנעליים שלנו. זה באמת כבוד ממש ממש גדול בשבילנו לשחק לזכרו, שתמיד נזכור אותו, תמיד נזכור איזה בן אדם הוא היה, ננציח אותו. אם עמית היה יודע שמדברים עליו כל כך הרבה ומשבחים אותו כל כך הרבה, הוא היה מת מבושה, מהצניעות. אני באופן אישי, תמיד כששמים ידיים, אנחנו עושים 5 מחיאות כפיים ואז שמים ידיים, ואז הקפטן צועק ראש, ואז צועקים עין, אני מצביע למעלה. הגיע לפה לנועם, הוא מרים את החולצה, הוא מראה לי שהוא עשה קעקוע של ארץ ישראל, וכתב בתוך הקעקוע, לנצח אחי. הוא אומר, בחיים לא היה לי חבר כזה. פתיחה שחסרה בלב. כל מה שהוא עשה לי, פשוט ללמוד ממנו. הוא נקטף בשיא שלו, הוא היה כל כך מאושר, הוא נקטף בשיא.